מומלץ לאכול שחולים בקרון, וממה צריך גם להימנע, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. חזרנו. עוד מעט עיני על שאלות ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם הדיאטנית קרן אן גיימן. שלום לך קרן. שלום. אנחנו מדברים על מחלת קרון. מחלת קרון היא מחלה דלקתית של המעי, שלמעשה יכולה להתחיל מהוושט ועד לפי הטבעת. מחלה שמגבילה מאוד את החיים. היום כבר יש לה טיפולים הרבה יותר טובים. מחלה כנראה מחלה אוטואימיונית. איזה השפעה יש לתזונה על מחלת קרון? מכיוון שמחלת הקרון היא אכן מחלה דלקתית, היא גם מתאפיינת בתקופות של התלקחות ורמיסיה. בתקופת ההתלקחות, התזונה משפיעה יותר מאשר בתקופת הרמיסיה, כי בה אפשר לאכול פחות או יותר רגיל. רק נגיד, רמיסיה זה הפוגה. הפוגה של המחלה, שהחולה יחסית מרגיש טוב, אין לו סימפטומים קשים, כן. כן, ואז אפשר לאכול באמת בצורה שהיא רגילה יותר. אבל בתקופת ההתלקחות, שיש כאבים עזים יותר והדלקת מאוד מאוד פעילה, אז שם דווקא התזונה המומלצת נועדה בעצם להקל על התחושה. כלומר, תזונה לא יכולה לשפר את המצב, אבל היא יכולה אולי להביא לרמיסיה בצורה מהירה יותר, וגם להשפיע על הכאבים. אז כך בעצם ההשפעה של התזונה על המחלה. אנחנו מדברים על תזונה שהיא תזונה אינדיבידואלית, שמתאימה למוישה ולא מתאימה ליאנקל, או לא מתאימה למישהו אחר, או אנחנו מדברים על תזונה שבאופן כללי מתאימה לכל חולי קרון בהפוגה, או לכל חולי קרון בהתקף. אז כמובן שאנחנו תמיד אוהבים לנסות להכליל ולמצוא כמה שיותר חוקים שחלים על כולם, ויש המלצות של ארגון הדיאטה העולמי, ה-ADA, שנותנים הנחיה שהיא כללית. למשל, תזונה דלה שארית, כלומר כמה שפחות סיבים תזונתיים. אז פירות וירקות למשל, לאכול אותם רכים יותר, או לבשל במים כדי להפחית את כמות הסיבים. לאכול מזונות שהם דלים בלקטוז. אם אני מבשל ירק במים או פרי במים, אני לא כך מדלל את הסיבים. יש את הסיבים שמסיסים, ואז הם כן הולכים. אז זה מדלל את הכמות. אבל אם המחלה היא מאוד קשה, אפשר גם להימנע לחלוטין מפירות וירקות. אבל נגיע לזה קצת אחר כך. למשל, להימנע ממזונות שמכילים הרבה מאוד לקטוז, כי מזונות שהם מוצרי חלב שעשויים לגרום לפעילות מאוד גדולה במערכת. כמובן, להימנע מבשר מעובד וממוצרים מעובדים, וגם ממוצרים שמכילים כמות מאוד גדולה של סוכר. אז אלה ההמלצות הכלליות. כלומר, פחות סוכר, פחות מוצרי חלב, פחות סיבים. כן, ופחות בשר מעובד. ופחות בשר מעובד, אוקיי. זה תמיד טוב לכל אחד. כן. וכמובן שיש גם אדפטציות ספציפיות בהתאם לאזור הפגיעה. למשל, אנשים שנפגעים בעיקר בחלק העליון של המעי, ויש פגיעה בתריסריון, אז להם יש קושי בלספוג ברזל. ואז שם מומלץ אולי לתוסף במזונות שהם מאוד עשירים בברזל, ובמקרים מסוימים גם לתת איזשהו תוסף, או אם זה לא עובד, כמובן לפנות לפרוצדורות אחרות שהן רפואיות. אם הפגיעה היא למשל... האם לא כדאי לקחת תוספים באופן קבוע? זה שוב מאוד תלוי. יש אנשים שרמת המחלה אצלם היא לא מאוד פעילה גם בזמן ההתלקחות, ואז הם לא מגיעים לחסרים. אבל כמובן שאנשים שהמחלה היא פעילה אצלם ורועשת ומגיעה בתדירות מאוד גבוהה להתלקחויות, אז כנראה שיהיה להם מומלץ לקחת תוספים באופן שגרתי, אבל רק אחרי שמתייעצים עם רופא. מה לגבי תזונה עוצרת שלשול? כי לחלק מהחולים יש פעילות מעיים מאוד רכה, עד שלשולית לפעמים. נכון. אז באמת במצב הזה אפשר לנסות לתת את התזונה שהיא למעשה עשירה באורז, ועשירה במזונות שהם עתירים באשלגן כדי להחזיר את העיבודים. אבל שוב, בגלל שהתוצאה של השלשול היא מהמחלה ולא מהתזונה, זה עשוי לסייע, אבל זה לא יביא לעצירה מוחלטת כמובן. באופן עקרוני, הקו המנחה בקרון ובמחלות המעי הדלקתיות האחרות הוא לנסות להקל כמה שיותר את השלב של ההתלקחות. בגלל זה גם חשוב מאוד לבחון מה כל מזון עושה לכל בן אדם. כלומר, אני שמעתי על מטופלת קרון שעגבניות עושות לה לא טוב. אז היא תימנע מהעגבניות וזה בסדר. ומישהו אחר אולי מאכל אחר יעשה לו לא טוב וגם הוא מוזמן להימנע מהמאכל הזה. כלומר, לעשות מעין דיאטת אלימינציה לעצמכם, למי שסובל מהמחלה. זו גישה נהדרת. עכשיו אני רוצה שמילה אחת דברי באופן כללי, נעשה רגע הפסקה על דיאטת אלימינציה. משום שזה דבר שהרבה מאוד אנשים לא יודעים, וזה דבר שהוא מאוד טוב לרגישויות למזון, אפילו להרזיה לפעמים. ואנשים לא תמיד יודעים שאפשר לבדוק את הקשר שבין מצבים שונים לבין תזונה.
דיאטת האלימינציה היא למעשה דיאטה שמבוססת על מזונות כמה שיותר דלים בטעמים וכמה שפחות סיבים תזונתיים. לחם לבן ואורז לבן ואוכל מאוד מאוד פשוט. אחרי שעושים תקופה של הדיאטה הזו, מוסיפים בכל פעם מזון אחר שעשוי לעורר רגישות ובודקים את התגובה של הגוף. למשל, מחזירים מוצרי חלב. אם מוצרי החלב גורמים לאיזשהו גירוי או לשלשול או לעצירות או אפילו רק לכאבים, מבינים שמוצרי החלב כרגע הם לא רעיון טוב לשילוב בתפריט. אם למשל הוצאנו לחם בדיאטת האלימינציה, אפשר לנסות להחזיר ולבדוק. אם הלחם עושה גירוי, אולי גלוטן הוא מקור שכרגע כדאי לא לאכול. יש גם מזונות שאין סיבה שהם יגרמו לכאבים, אבל הם גורמים בכל מקרה. כמו מה למשל? למשל ברוקולי, או כל משפחת המצליבים. ידוע שהם עושים גזים ושהם מכבידים, אבל לאו דווקא אצל כולם. יש אנשים שהם חולי קרון, שעבורם לאכול ברוקולי זה כאבי תופת. אז אפשר להוציא מהתפריט לחלוטין בזמן ההתלקחות. אז למעשה, דיאטת אלימינציה יכולה להתחיל רק מאורז לבן? וכל הזמן להוסיף דברים. רצוי לגוון קצת יותר, כלומר לא רק אורז לבן, אלא באמת מזונות שהם יותר דלים בסיבים ודלים בסוכר. אפשר לבנות דיאטת אלימינציה שהיא מותאמת לכל בן אדם. אבל אני בדרך כלל כשאני נותנת, אם אין בעיה עם גלוטן, אז בבוקר לחם שהוא לבן ולא עתיר בסיבים, בצהריים אולי מרק צח ואורז למשל, אפילו תפוחי אדמה לפעמים, להימנע מכמויות מאוד גדולות של בשר, אבל בהחלט אפשר לאכול קצת עוף. וכמה זמן את נותנת לאדם להיות באותה דיאטה, באותו משטר, עד שאת מוסיפה לו דבר נוסף? אז בדרך כלל זה מוכוון כלפי מזון מסוים. אז אני נותנת את דיאטת האלימינציה משהו כמו 4-5 ימים, עד שיש הסתגלות של המערכת, ואז מכניסים את המזון ובודקים. אבל כמובן, כשיש רגישות מאוד מאוד גדולה במעי, והתלקחויות חוזרות והתפרצויות נשנות של מחלה, זה יכול לקחת אפילו תקופה ארוכה יותר. איזה עוד מחלות שקשורות לדרכי העיכול יש להם השפעות תזונתיות? למשל, יש לנו את ה-IBD, שזה מעי רגיש. תסמונת המעי רגיש או מעי הרגיז, תלוי איך את רוצה לקרוא לו. אני אוהבת לקרוא לו המעי הרגיש, אבל שוב, זה נורא תלוי, ששם אין מחלה שהיא מאובחנת, אבל יש תופעות אמיתיות של כאבים באזור הגסטרו העליון, למשל הבטן, או אפילו כאבים ביציות ושלשולים רבים. אז גם שם יש השפעה. יש לנו... עוד שנייה פה. כן. תסמונת המעי הרגיש, זה מצב שבו אנחנו, האנשים סובלים מנפיחויות, מבעיות בעיכול, כמו שאת אמרת, יכול להיות שלשולים, יכול להיות עצירויות, יכול להיות עצירות ושלשולים לסירוגים, והבעיה היא, וההבחנה נעשית על ידי זה שלא מוצאים שום סיבה. בחלק מהמקרים, בדיעבד מסתבר, שבכל זאת יש סיבה שלחולה יש, ואנחנו לא מצאנו אותה, אנחנו הרופאים לא מצאנו אותה. אוקיי. ואז מה אנחנו עושים באמת עם IBS, עם תסמונת המעי הרגיז? אז כמובן... או הרגיש? הרגיז או הרגיש. אז כמובן שבמצבים האלה שוב לבדוק מה המזונות שבאופן ספציפי גורמים לאותו בן אדם להרגיש לא טוב. וגם בגלל שאין הבחנה מדויקת שמה המקור או עד להבחנת המקור, אין חוקים כלליים ואוניברסליים שעשויים לחול על כולם. כלומר, גם פה אני יכול לעשות דיאטת אלימינציה. כמובן. ולבדוק מה מתאים לו ומה... כמובן, אבל חשוב לציין גם שדיאטת אלימינציה זה מעין משטר תזונתי שקשה קצת לעמוד בו ולעקוב אחריו, עושים אותו באמת בלית ברירה. אם אפשר לנסות לאכול תזונה רגילה ומאוזנת ולהוציא רכיב מזון מסוים שאנחנו חושדים בו שהוא עשוי לעורר, אז גם זאת דרך טובה לעשות את זה. איזו תזונה אתה תרכיבי לאדם שסובל משלשולים? לבן אדם שסובל משלשול. בואי נגיד, לא משלשול שהוא חריף עקב מחלה, אלא אדם שיש לו בדרך כלל צואה מאוד מאוד רכה, ופעם פעמיים ביום הוא צריך להתפנות עם צואה רכה. אז אם זה המצב, אני באמת מנסה למצק כמה שיותר את אותה צואה. אז כמובן שלא אני, אלא על ידי התזונה. אז למשל, כמו שציינו קודם, אכילה של אורז, למשל אכילה של פסטה, של מזונות שהם עמילניים יותר. אבל שוב, צריך לשים לב שלמצוא באמת את המקור ולמה. למשל, מטופלים מסוימים, כשהם אוכלים גמבה למשל, זה עושה להם. ואין לזה איזושהי סיבה. הרבה יותר קל להבחן שלשול על ידי מקור חיידקי, למשל, לטפל בו באופן תרופתי, כי אז אנחנו יודעים בדיוק מה לחפש. בעולם התזונה זה לא ממש עובד ככה. אנחנו מנסים, ועל ידי ניסוי וטעייה, מגיעים. לא, לא צריך גם בסתם. מה לגבי עצירויות? לגבי עצירויות, באמת אני מוסיפה סיבים שהם מסיסים במים בתפריט, כדי באמת לעודד, וגם פה צריך לבדוק מה המקור ומה משפיע. לפעמים אם אנשים לא אוכלים בכלל מוצרי חלב, דווקא לתת חלב, כי אותו לקטוז עשוי בדרך כלל לגרום לשלשול, פה הוא יכול פשוט לגרום ליציאה במידה ולאדם יש עצירות.
אוקיי, יש לנו גם שאלות שהצופים יפנו אלייך, ואני רוצה לשאול אותך שאלה אחת. איך אפשר להבטיח שאני צורך מספיק אומגה 3 בתפריט? שאלה מצוינת. חומצות שומן הבלתי רוויות אומגה 3 הן מאוד חשובות, בעיקר לישראלים שצורכים הרבה מאוד טחינה שהיא עשירה באומגה 6. אנחנו רוצים שהיחס יהיה תמיד לטובת האומגה 3. אז ההמלצה היא לצרוך כ-3 מנות של דגים בשבוע, למשל סלמון שהוא דג שמן יותר ומכיל כמות גדולה יותר של אומגה 3. בנוסף יש לנו אגוזי מלח למשל שמשאירים באומגה 3, וצריך לשים לב, אם הרכיבים האלה בעיקר לא מופיעים בתפריט, אפשר בנחת לתוסף באומגה 3 אחת ליום, ואפילו לא חייבים אחת ליום, אחת למתי שיוצא, כי באמת התזונה הישראלית פחות עשירה באומגה 3. אוקיי, שאלה נוספת, כותב לנו מאזין ואני כבר מקנה בו, אני צריך לעלות במשקל ולא מצליח, להגדיל את כמות האוכל, מה עליי לעשות? כן, זו בעיה נפוצה. אנשים שבאמת צריכים לעלות במשקל ולא מצליחים, זו באמת צרה אמיתית לפעמים. הצרה היא, כפי שאדם שמן לא מצליח לרדת, אדם רזה לא מצליח לעלות. המוח, הגוף שלנו מבסט את עצמו, אבל הוא לא מצליח להגדיל את כמות האוכל. כן, אז באמת במקרה הזה, במקום לנסות לאכול יותר, שזה מה שקורה במרבית הפעמים, צריך לנסות לרכז את האוכל, ומה שכן אוכלים, להפוך אותו לבעל ערך קלורי כמה שיותר גבוה. למשל, אם רוצים לאכול קריך עם גבינה, אז להוסיף מריחה של חמאה לצורך העניין, בשביל להגדיל את כמות הקלוריות. אם אוכלים איזשהו סלט, לשים עליו יותר שמן מבדרך כלל, כלומר לתוסף. או יותר רוטב, כן. או יותר רוטב, כמובן. לנסות להגדיל כמה שיותר את הכמות הקלורית של המזונות שאנחנו אוכלים, במקום להגדיל את הכמות והנפח שלהם. וברגע שתשכח לעשות את זה, תרד בחזרה במשקל ותגיע למשקל הנמוך, כמו שהשמן שעושה דיאטה ומפסיק אותה ליום, עולה בחזרה. תודה רבה לקרן אנגיימן.